טל בנין החליט להפסיק להיות נחמד וערך מהפכה בהרכב שאולי תביא לזעזוע. אחמד סבא לא בסגל, דג'אני פצוע, שיפחון, שריקי ופינס בספסל. בלי חלוץ טבעי בהרכב הוא פוגש היום את בן דודו שלומי דורה, שעם כל הכבוד למשפחה רוצה רק 3 נקודות כדי להמשיך את התקופה הטובה בה הוא נמצא. עומר פרץ חוטף יפה, בועט! כמה שזה היה קרוב! מלי חטיב יש לו בעיטה טובה, 3 שחקנים בחומה של סכנין, האם הוא יגביע, האם הוא יבעט, הולך על בעיטה! קנטיל שומט ותופס, בעיטה טובה של מלי חטיב. חטיב עם ההגבהה, קרופניק מנסה להגיע, ארוש עודף פעם אחת. עידו לוי גם הוא שם. קרופניק מכניס טוב לבן ארוש, ברגל שמאל! קנדיל עודף, והחמצה נוראית של ירדן כהן. איזו התקפה. אחרי 41 דקות, גם לנו מגיע ליהנות באיזושהי הזדמנות. עומרי בן ארוש מקבל כדור נהדר מקרופניק, בועט בשמאל, קנדיל עודף רע, אבל ירדן כהן על הריבאונד. בדרך כלל הוא כובש מהמצבים האלה. המארחת לא מספיק טובה, לא מגיע למצבים. אולי עכשיו, עם סבידת. עובר יפה שם את אורי שטרית, עם ההגבהה! מי ממשיך? עומר פרץ מציל שער בטוח לבני סכנין. היום הוא סד לעמדת המגן הימני, חלוץ להזכירכם, עד עכשיו עושה עבודה נהדרת. ובינתיים כרטיס צהוב לאלי חטיב ולויצמן. אנחנו לא רגילים לראות דבר כזה אחרי השריקה למחצית, אבל וקסברגר קרוב, הוא רואה את האירוע הזה. שני שחקנים פשוט מקללים האחד את השני, ובקסברגר מוציא לשניהם את הכרטיס הצהוב. אלי חטיב יורק שם בפניו של עידן ויצמן. זה יכולנו לראות בתמונות האלה כאן. פשוט מביך. מכבי נתניה עולה למחצית השנייה עם 10 שחקנים. לירן וקסברגר מחליט להרחיק את אלי חטיב, ובצדק, אחרי התמונות שראינו בסיום המחצית הראשונה. התקפה מתפרצת של סכנין עם מחמוד אבס, שולח את הכדור הזה ימינה. הנה סבידת, מגביה לתוך הרחבה. חצי מספרת שם, אחמד קסום עם ההזדמנות של סכנין. עומר פרץ לא מצליח היום להגיע, הנה עכשיו ההזדמנות של סכנין. הכדור הזה הולך החוצה. כדור טוב. בצד ימין, אולי עכשיו יבוא השאר! אבס מחמיץ, אולי מכאן! ויש שם הצלה מהקו! מכבי נתניה ניצלת בגלל אורי שטרית! ואיתה טובה של מחמוד אבס, אבל אורי שטרית! איזו הזדמנות לסכנין, איזה מזל לנתניה! חמד גנאים, האוויר נהדר, למחמוד אבס, יש לו בעיתות טובות! סלם עוצר! משפחות דורה ובנין מסיימות את המשחק הזה בידידות עם חלוקת נקודות, אבל מה שנזכור מה-0-0 זו ההתנהגות המכוערת של אלי חטיב.